אני רוצה לקרוא לכם תיאור של מישהי שחיה בעולם אידיאלי ואוטופי של קואופרטיבים. Pushing my grocery cart down the aisle, I spot on the fruit counter a dozen plastic bags of bananas labeled organic equal exchange. My heart leaps. I'd been thrilled months earlier when I found my local grocer carrying bananas because this employee-owned cooperative outside Boston is one of my favorite companies. Okay. Maneuvering my cart towards the dairy case, I search out butter made by Cabot Creamery and pick up some Cabot cheddar cheese. She obviously doesn't have a cholesterol problem, but anyway. I choose Cabot because, like Equal Exchange, it's cooperative, owned by dairy farmers since 1919. At the checkout, I hand over my Visa card from Summit Credit Union, a depository-owned bank. Summit doesn't charge us the penalty rate of 25% or more levied by other banks at the merest breath of a late payment. They're loyal to me, and I'm loyal to them. On my way home, I pull up to the drive-thru at Beverly Cooperative Bank to make a withdrawal. This bank is yet another kind of cooperative owned by customers and designed to serve them. Though it's small, its ATM card is recognized everywhere. I've used it in Copenhagen and London. With this series of transactions on one afternoon, I'm weaving my way through the profoundly different and virtually invisible world, the cooperative economy. הרעיון שמישהו באמת יכול לתרגם למעשה את כל הרעיונות הנפלאים והנשגבים, אין לזה מילה אחרת לתאר את הרעיון הקואופרטיבי, הוא באמת נפלא, ולצערי הוא רחוק מאוד מאיתנו לפחות ביום יום ובהוויה ובהיכרות ובמודעות החברתית, למרות ההיסטוריה המאוד עשירה שלנו בתחום הקואופרטיבים. הפאנל הזה יביא, זאת אומרת, אנחנו נדבר למעשה איך הופכים את הרעיון, את החלום, למציאות. אני רוצה להתחיל דווקא עם ג'וליאן ולשאול אותך על הבר קיימא. קודם כל אני רוצה שתספר לנו מה זה בקצרה, ואז אני רוצה שתגיד לי האם אפשר לשלם משכורת, מה שנקרא living wage, משכורת ראויה. האם קואופרטיב יכול לשלם משכורת ראויה למעשה? קודם כל, מה זה הבר קיימא? טוב, הבר קיימא זה בעיקרון, מדובר בפאב מסעדה בדרום תל אביב, שכרגע נמצא בבעלות של כ-350, לדעתי כבר, כן, 350 חברים, שהם הבעלים של המקום. מעל המסעדה יש לנו מרכז סדנאות שמדי ערב מעביר תכנים לתכנים מאוד אנחנו קוראים לזה מדברים מהפכה, תכנים שבדרך כלל הם מוצאים קורת גג במעט מאוד מקומות, ויתרה מכזאת מדובר במרכז קהילתי שוקק שבנייה מרכז החיים של הרבה מאוד אנשים. לגבי השאלה שלך, אם קואופרטיב יכול לשלם רגע, לפני זה, מה אוכלים? הכי חשוב. מה אוכלים? מדובר במסעדה טבעונית, מצוינת, לכולם. עם תפריט מאוד עשיר, מחירים שווים לכל כיס, במיוחד לחברים שנהנים מ-30% הנחה, על כל התפריט. פחות יותר בין 20% ל-30% הנחה. אוקיי. וכמה עולה, נאמר, ארוחת ערב, פחות או יותר, בין 20 ל-40 שקל, תלוי אם את מזמינה. בלי הנחה או לפני ההנחה? לפני ההנחה. תלוי גם, לא, תלוי מה, שוב, תלוי אם את מזמינה, כן, סתם מדובר תפריט, אבל אלה המחירים בסופו של דבר. זהו, החברים בוחרים ועד שמפקח על הנאה של המקום, מעבר לזה יש לנו מנהל אגודה, יש מנהל מסעדה, יש אנשים עובדים תמורת משכורת כמו בכל מקום אחר. עם הבדל קטן שאנחנו כרגע נראה לי, אני לא רוצה להוציא דיבה לאף אחד אחר, אבל לדעתי אנחנו כרגע מסעדה היחידה בתל אביב שמשלמת שכר מלא לעובדים שלה, תנאים סוציאליים והכל. מה זה שכר מלא, זאת אומרת? שכר מלא זה אומר שבמרבית המקומות בתחום המסעדנות,
נהוג לשלם על בסיס טיפים או לשלים בשכר מינימום או כל מיני משחקים כאלה. אצלנו דבר כזה, אנחנו משלמים בשכר בסיס והטיפים מתחלקים בין כל העובדים במשמרת, כולל הטבחים והשוטף כלים וכולם. פנסיות, כל מה שבעיקרון החוק מחייב, זה נורא מהפכני בענף הזה, אבל אולי ניצן יעשה משהו בקשר לזה, אני לא יודע. אבל משהו שהוא מאוד מהפכני לענף הזה, בעיקרון אמור להיות שגרתי, אבל הוא לא. וזה מוביל אותי לשאלה השנייה שלך, אם קואופרטיב יכול לשלם living wage, כמובן שכן, בטח. זה הרעיון, בשביל זה המציאו את הפטנט הזה, בעיקרון. עכשיו, לנו, ספציפית לבר קיימא, יש את הבעיה שאנחנו נמצאים בענף שהוא מאוד תחרותי, מאוד לא יציב, עם המון המון פשיטות רגל. אני חושב, באופן כללי, עסקים בתל אביב, 85% מהם לדעתי נסגרים אחרי שנתיים. מסעדנות זה אפילו עוד יותר. רווחיות מאוד נמוכה, ומה שהוביל למצב שמרבית המקומות יש להם פרקטיקות עסקה מאוד פוגעניות. אנחנו מנסים להתגבר על זה, זה מאוד מאתגר, אבל אנחנו נגיע לזה, אנחנו נמצא את הדרכים שלנו, למצוא את הדרכים הכי יעילות לתפעל את המקום, וההצלחה של המקום לא תבוא על חשבון העובדים. לא תבוא על חשבון העובדים, לא על חשבון הסביבה ולא על חשבון הלקוחות. שלדעתי זה אמור להיות האלף בית של עולם עסקים. אני אומר שאם עסק מצליח והוא עושה את זה תוך כדי שהוא פוגע בסחירים שלו, תוך כדי שהוא גוזר קופון על הלקוחות שלו, תוך כדי שהוא פוגע בסביבה, אז הוא למעשה לא עסק מצליח. אנחנו משלמים משכורות שעתיות. זאת אומרת, רוב חברי הקואופרטיב מקבלים משכורת שעתית לפי כמות העבודה שהם עושים. ספציפית בתחום שלנו, זה תחום אירועים, זה שעות עבודה ארוכות, זה גם אומר שהמשכורת יוצאת, מתחברת להרבה, ואני גם צריך להוסיף שאנחנו משלמים יותר גבוה ממה שנהוג בשוק, לשלם לאנשי הגברה ותאורה. והסיבה לזה זה בגלל שאנחנו קובעים כמה אנחנו מקבלים. וזה אומר שאנחנו קבענו שאנחנו מקבלים יותר. כל העובדים הם חברים? אין לנו עובד שהוא לא חבר, יש לנו במאות אירועים שעשינו בכמה שנים אחרונות, היו שני אירועים שלקחנו עובדים שכירים, כי לא היו עובדים שיכלו לעבוד. זאת אומרת, העיקרון שלנו שאין עבודה שכירה. המודל העסקי. המודל העסקי שלנו הוא שאנחנו משווקים אירועי הגברה ותאורה, אנחנו עובדים באירועים האלה, מקבלים תמורתם שכר, ובשכר הזה אנחנו מתחלקים. אנחנו חברה מהחברות, זאת אומרת, מהליגה הנמוכה של עסקי הגברה ותאורה. נמוכה מבחינת היקף פעילות? מבחינת היקף פעילות, אנחנו עסק קטן. יש לנו עסק קטן עם רמת ציוד שהיא של עסק קטן. זאת אומרת, אנחנו לא נעשה עכשיו לא את קיסריה ולא את כוכב נולד. החברות שעושות את זה הם עדיין לא אנחנו, למרות שבהגדרת המטרות שלנו, זה בהגדרות המטרות שלנו לטווח הארוך, כשאני אומר ארוך, אז אני מדבר על 10 שנים. יש מאמץ מכוון, מאורגן, לפרק את עוד מה שנשאר מהשיתופיות ומהגישה, נאמר, שמעודדת סולידריות חברתית, וחלק מזה זה ההתנגדות השיטתית והעיקשת שאנחנו רואים גם בממשלה הקודמת וגם בזו החדשה, לכל ניסיונות החקיקה שלנו, למשל בכנסת, לקדם, נגיד, נושא של העסקה ישירה, או לקדם התקשרויות עם חברות שהן בבעלות עובדים, או עם חברות שמגלות אחריות סביבתית או אחריות חברתית, כל מיני סוגים של ניסוחים. והם אומרים לנו את זה בצורה, באופן חד וחלק, הם נגד זה, הם חושבים שהם קוראים לדברים האלה, הם מעדיפים מה שנקרא גמישות תעסוקתית, יש לזה מין תמיד מכבסת מילים כזאת, גמישות תעסוקתית. הם מעדיפים עובדים מוחלשים, תלויים ככה בגחמות המעסיק, הם בכלל מעסיקים ככל, זאת אומרת, מעדיפים ככל שהם יכולים עובדים זרים, שהם מביאים אותם במספרים הולכים וגדלים מחול, בין היתר בגלל שהם לא מאוגדים ולא מתלוננים, והם זולים והם מנוצלים. וכל הדבר הרחב הזה לא קורה במקרה, אלא הוא חלק מתפיסת עולם. וחייבים להבין את זה, כי מול זה אנחנו עובדים.
אבל אני חייב להגיד שדווקא אני מעודד. קודם כל, זה לא רק פה שיושבים מאות אנשים באולם הזה ומתעניינים בנושא, אלא כי אני רואה את זה בהמון המון יוזמות, וכשאני למשל נפגש עם בני נוער, או עם אנשים שגרים בקיבוצים עירוניים, או עם אנשים כמו יפעת שיוזמים צעדים כאלה להקמת מוסדות וקואופרטיבים חדשים, ואתה רואה את ההתלהבות, ואתה רואה איזה כמיהה יש לערכים האלה שעומדים בבסיס הדבר, הרי זה לא סתם מודל עסקי, יש ערך שעומד בבסיס הדבר. וכשאתה בא אפילו לבני קיבוצים ואתה מדבר איתם על היסודות הישנים, השיתופיים, ואתה רואה איך פתאום נדלק להם האור בעיניים כשאתה מדבר איתם על הדברים האלה, אז אני יודע שיש עתיד לזה, רק שנבין שזה מחייב פה ממש מעבר קשה ביותר. כי כל מה שאנחנו מנסים לקדם, אם זה למשל בנושא של דיור בר השגה, אם בנושא של העסקה ישירה, אם בנושא של עבודה הוגנת, נתקל בהתנגדות סיסטמטית קשה ביותר, שמתחילה מראש הממשלה, בנימין נתניהו, שגם לא מסתיר את זה, אפילו גאה בזה, זה חלק מהאידיאולוגיה שלו, וכל צמרת הפקידות והשרים מתיישרת לפי הקו הזה. אז כן, לסיכום העניין, מה הסיכוי לקדם עכשיו בסיטואציה הנוכחית מול הקואליציה הנוכחית, הצעות חוק מהסוג הזה, קלוש ביותר. התקווה עוברת דרך ההתארגנויות מהסוג האלה, מהסוג הזה, מהציבור, מהשטח, זה מה שיעשה את השינוי. כולנו היום קורבנות של המשטר הכלכלי והפוליטי. צריך לזכור, זאת אומרת, אני קצת אחרוג, אבל זה לא חריגה שלא תתאים לקהל שיושב כאן, שאנחנו מתמודדים עם ממשלה שהיא צד אחד ממשלת הון, מצד שני ממשלת התנחלויות, וזה מתכון של אסון לחברה בכלל. ואני חושבת שהניסיונות האלה של האנשים להתמודד בגרסרוץ אל מול המדיניות הזאת הם ניסיונות, למרות שהם מאוד קשים ונתקלים, כמו שאמר ניצן, בהתנגדות נועזת ובלתי פוסקת מכל הצדדים, היא חשובה והכרחית. ככל שנעשה יותר קשה, זה נעשה יותר הכרחי. אני יכולה להגיד לכם שכשאני באתי לדבר, חשבתי על הכותרת הזאת של יוקר המחיה והעבודה המאורגנת. ההוגנת בעיניי, תנאי לעבודה הוגנת זה שתהיה כאן עבודה מאורגנת. והקשר בין שני הדברים האלה הוא כל כך חזק, שהיה לנו פעם כאן יחסית מדינה שהייתה יותר מדינת רווחה, שהביטוי, אחד הביטויים החזקים ביותר שלה היה שהעבודה הייתה מאורגנת, וזה היה, זה שיקף את ההסכמה החברתית שהייתה כאן. השירים שילמו מיסים, והעובדים קיבלו, נהנו פעמיים גם מעבודה מאורגנת, בשכר גבוה, בתנאים הוגנים, בפנסיה, בביטחון תעסוקתי, ומצד שני המדינה מהמיסים שהיא קיבלה, שנתנה שירותים לציבור. ועם שבירת מדינת הרווחה בשנות ה-80, עם התאצ'ריזם, ברגליזם וביביזם, אחר כך שהגיע לשיאו בשנת 2000, אנחנו בעצם איבדנו את השליטה על החברה, ובסופו של דבר על המדינה ככלל. ואנחנו היום עדים למתקפה נוספת כדי להשלים את המלאכה שלא נגמרה, לחסל את מה שנותר מעבודה מאורגנת. ובתמורה אנחנו רואים שהשירותים שניתנים לציבור הלכו ובעצם הצטמצמו. גם המיסים על ההון הלכו והצטמצמו כמובן באופן קשור. וגם עכשיו הולכים לוועדים הגדולים ורוצים לחסל אותם. עכשיו, אני לא חסידה גדולה של עופר עיני. אני חושבת שעצם זה שהוא נתן גיבוי ליאיר לפיד על הגזרות שהולך עכשיו לפגוע בכל החברה ובעיקר בחברה, באנשים, בעובדים ובמעמד הביניים, שילך לשלם יותר מיסים. אני חושבת שזה מחזק את הסלידה שיש בציבור למנגנון הזה שנקרא הסתדרות וארגון העובדים, וזה דווקא פוגע בנו, פוגע באפשרות של לבוא וכן לארגן וכן לבוא ולסנגר מול הציבור עצמו לפחות, שזאת השיטה היחידה לשמור על כוח המיקוח שיש לציבור הזה, כדי לכפות על המדינה את השינוי של סדר העדיפויות. זה בעצם צריך להפוך את סדר העדיפויות, ואני לא רואה דרך אחרת לעשות את זה, אלא כי ביבי לא ישתנה, אבל ביבי אפשר להחליף אותו. זאת אומרת, זאת הדרך היחידה, וזה להפיל את הממשלה הזאת. ואני חושבת שהיכולת של העובדים הערבים והיהודים
שהיום אנחנו נושאים את הדגל הזה של החיבור וארגון של פועלים ועובדים, גם ממעמד הביניים וגם ממעמד הפועלים, לארגן אותם ביחד בוועדים משותפים ולהעצים נשים ולארגן נוער יהודי ערבי, אלה הם שיטות שיכולות להעצים את הציבור, ומצד שני כמפלגה לצאת למחאה ולצאת לרחובות ולקרוא להפיל את הממשלה. התנועה שלנו בעצם הוקמה ב-2004, בערך סוף או בשיא, בעצם בשיא הגזירות הכלכליות כשביבי נתניהו היה שר האוצר בזמנו. מה זאת אומרת היה? מה? כלום. סליחה, תמשיך, מאז בעצם שר האוצר. אנחנו בעצם הנחנו דגל הדיור ועסקנו בנושא הדיור בכלל בכל התחומים, גם נושא הדיור הציבורי, גם נושא מקשים לחזר משכנתא, כמה דברים מקשים לחזר משכנתא, מדברים על 100,000 משקי בית, וכמובן גם נושא דיור בהשגה. עכשיו, אני באופן אישי עוסק בנושא הדיור כבר בצורה כזו או אחרת משנות ה-90, והאמת היא, תשאלו אותי, אני לא יודע למה, איפה שאני הולך, אני נקרא רק בנושא הדיור. אני, בשנות ה-80, אז התחיל המשחק של מה שנקרא שיקום שכונות. לא יודע אם אתם זוכרים את זה. והיה שיקום פיזי, בנוסף שיקום רוחני, אני יודע מה. חברתי. עכשיו, אני בזמנו הייתי חייל משוחרר, כמובן תושב שכונה בדרך צפון, דרך אגב, אני מבאר שבע למי שאני יודע. ואמרתי, וואלה, טוב, עכשיו השתחררתי, ובזמני אנחנו השתחררנו, לא השתחררנו שתי שנות לימוד, ולא עם בגרות, כי האפשרות היחידה זה ללמוד מקצוע גם מסגר, שמונה, ילדה וכו'. ואמרתי, וואלה, בוא נעלם חבר'ה, חיילים שקוראים כמוני מהשכונה. ואנחנו ניקח את הפרויקטים הללו, גם א', ליצור לעצמנו תעסוקה, וגם הכסף בעצם שאנחנו נרוויח. הוא יושקע בשכונה, הם לא יבואו קבלנים, ישפצו את השכונה, והם יברחו עם הכסף. האמת היא שהסתכלו עליי כאבם, מה שנקרא, עשוי, בחור, צעיר, מה קופץ, מה הוא רוצה. אז התוכנית נגנזה, אבל בכל זאת זה נשאר לי איכשהו בראש, וניסיתי כל הזמן ככה להבין באמת למה זה לא הלך. מה הבעיה? לא יודע, הייתה לי תחושה כאילו שאנחנו, ברעיון הזה אנחנו בעצם מאיימים על איזושהי דברנג'ה שם. עכשיו, בשנות ה-90 כבר הפכתי להיות בעצם זוג צעיר. אני אומר, היום אנחנו כבר לא צעירים ולא זוגות. אתה רוצה לדבר על זה? אז בשנות ה-90 הרקע העלייה העולמית של העולים מברית המועצות לשעבר נוצר ביקוש אדיר לדירות, ובעצם היה המצב הזה להיום. אנחנו היינו זוגות צעירים, משכנתא מצומקת, ולא יכולת לרכוש בית. כמובן שאני רק, באמת, זה מעניין. בשנות ה-90, כאשר אנחנו הקמנו את המאהלים והחלטנו בעצם לפתוח במחאה, אני זוכר את מנהלי ומנכ"לי עמיגור, עמידה, אפילו לכל החברות המשכנות, באו והמציאו לנו כל דירות, אנחנו לא רוצים דירות, אנחנו לא רוצים להיות מה שנקרא תלויים לא בחסדי המדינה ולא בטיח, מה שנקרא, אנחנו רוצים לרכוש בית, אבל זה בלתי אפשרי. והחלטנו להתאחד כעמותה, ודרשנו לרכוש קרקע במחיר כמובן סביר. ובסופו של דבר הצלחנו להתארגן, 36 זוגות צעירים של אז, הצלחנו להתארגן, רכשנו קרקע, בנינו, וחלק עדיין מתגורר שם. זאת אומרת, זה סוג של בעצם קואופרטיב. בהחלט. לאו דווקא קואופרטיב מתמשך, אבל
ברגע שהשארנו את המטרה, זה כמובן שהתפרדנו. עכשיו, בשנות 2010-2011, בשיא המעבר של קיץ 2011, הגיע אליי רפי גולדמן, מי שלא מכיר, אז הוא בן אחרים. תספר אולי עליו קצת, אבל הוא בא והגיד אותי שוב ברעיון הזה של חוק הנתיב, הציג את עצמו כמי שעושה את נושא חוק הנתיב וכולי, אמרתי לו, וואלה, תשמע, יש לי רעיון, אני... היום אני בגיל מסוים שאני מנסה, אני אספר לך קטע בבן קוריוזי. היום אני סטודנט, וחיפשתי עבודה, אמרתי, מה אני יכול לדבר על העבודה? אני מחפש את זה, עבודה אני יודע, מאפשר בלילה באיזשהו חור ככה, שמתאפשר לי גם ללמוד קצת. ודרך אגב, אני שירתי בחטיבת גולני, תוכן, או בעיר תושב, עשיתי מורים וכולי. כולה מה, שומר בלילה, ומסתבר שהבחור שאל אותי לגידי, ואמרתי, שמע, אנחנו מצטערים, אנחנו מקבלים רק גלי אדמיים. רק שתדעו, חבר'ה, זו אמירה בחוץ, כאלה בבני אדמיים פלוס, אני חושש מאוד שהגיד ילך לאיתן עם הזמן, הם כבר נשארים קשישים בשוק העבודה, אבל מצד שני, תוחלת החיים הולכת בגדלה. אז מה אנחנו נעשה? ואז אמרתי, וואלה שוב, יאללה, בואו ניקח מה שנקרא אחריות על הגורל ונארגן רעיון של הקמת קואופרטיב, חברת בנייה, מאחר ובדרום מצפים לאיזשהו פרוספריטי בענף הבנייה, גם בהקשר לכל הצבא. אמרתי, נקים קואופרטיב בנייה, נגייס חבר'ה בני 40 פלוס, כאלה שנפלטו בעצם מהעבודה והסיכויים להשתלב שוב קלוש מאוד, כאלה שגם עקב מקצוע כזה או אחר שכבר נעלם, מה שנקרא משוק העבודה. אמרתי, נגייס את החבר'ה האלה ונקים חברה קואופרטיבית, חברת בנייה. כמובן למה אני אספר לכם את כל זה? כי בסך הכל, מה שהניע אותי כל הזמן זה בעצם צורך מעשי, לא אידיאולוגי ולא מוכנים עם כל הכבוד, אני באתי מהשטח. אני יודע שקיים צורך, והצורך הזה צריך למלא אותו. זהו, אני רואה את זה כמשהו מעשי. כמובן ש... ניסינו להגן, בנינו תוכנית, פנינו לתמ"ת וכו' וכו', נתקענו ממש במחסומים אדירים. היום אנחנו שוב מנסים לחזור על סיפור ההצלחה של שנות ה-90. הגענו כיום אנחנו משהו כמו 60 זוגות, אבל אנחנו, אני רק המארגן, אבל מדובר ב-60 זוגות ציבוריים. אנחנו מקווים כמובן לגדול וללכת על בנייה שוב, על בנייה לזוגות צעירים, על מנת כמובן להוסיף את הבנייה. אוקיי, אני הולכת לעצור אותך עוד משפט ותסיים. כן, מה אני רוצה לומר מכל הסיפור הזה? אני שאלתי את עצמי בעצם, אגד זה קואופרטיב, מה אחרי אגד? ובכל זאת, אגד זה לא קואופרטיב כפי שאנחנו מצפים. והתשובה בעצם שמצאתי היא שהשילוב של אידיאולוגיה עם צורך הוא שילוב מנצח. זאת אומרת, לא מספיק לבוא עם רעיון אידיאולוגי, צריך מודעות, צריך מודעות של השטח, אנשים פשוט לא מאמינים לאחרים, לא מאמינים למנגנונים, למסר, הם יודעים מה אפילו לא מאמינים בעצמם. כשבא מישהו ובא ומציע להם איזשהו רעיון אדיר, יפה, נהדר, לא מאמינים, צריך פשוט להעמיק את המודעות, וזה בעצם המקום להצלחה. יוקר המחיה שלנו פה מורכב מהרבה יותר אלמנטים, דובר על דיור, יש לנו מיסוי, יש לנו מיסוי על דלק, יש לנו צהרונים, יש לנו, זאת אומרת, מיליונים באמת מרכיבים כל אחד בתחומו הוא. ואני שואלת, גם בעולם יותר טוב שבו יהיו יותר קואופרטיבים, עד כמה זה יכול להוזיל? קואופרטיבים לא פותרים הכל.
לא? אוקיי. לא. יש דברים שהם מתפקידה של מדינה, יש הרבה דברים שהם מתפקידה של מדינה. מדינת ישראל לא זוכרת שיש הרבה דברים שהם מתפקידה של מדינה, אבל היתרון הגדול של ההתארגנויות הקואופרטיביות הוא שיש גם לא מעט דברים שאפשר לפתור אותם בלי שהמדינה, גם במצב שבו המדינה לא ממלאת את תפקידה. ומאחר שאנחנו במצב כזה, זאת אומרת, אנחנו בסיטואציה פוליטית מאוד מאוד קשה ובעייתית של מדינה שבאמת מתנערת מאחריותה באופן כמעט מוחלט, אנחנו צריכים לראות איפה אנחנו כן יכולים לעשות את הדברים לבד ויכולים לשפר את מצבנו כצרכנים, כעובדים, כאזרחים במדינה. עכשיו, זה נכון שכל אחד מהקואופרטיבים לא מייצר שינוי מאוד גדול. בגלל זה אנחנו פה, בשביל לעשות את החיבור ביחד ובשביל לראות איך אנחנו מקימים עוד ועוד קבוצות כאלה שכל אחת מהן מייצרת שינוי קטן ומצליחה לשפר את המצב בקטן, אבל ככל שכל קבוצה כזאת משפרת את המצב בקטן, אבל היא עובדת בשיתוף פעולה עם קבוצה נוספת שמשפרת את המצב בקטן ועם קבוצה נוספת שמשפרת את המצב בקטן, בסופו של דבר זה שינוי לא כזה קטן. אגרגציה. עכשיו, הכוח של זה הוא כמובן הולך וגדל באופן גם לא רק לפי, זאת אומרת, כל גידול של הכוח הוא גידול הרבה הרבה יותר משמעותי, משום שמה הבעיה שלנו היום? הבעיה שלנו היום זה שכשאנחנו מקימים היום קואופרטיב צרכני, היכולת שלנו לצמצם עלויות היא מוגבלת, כי אנחנו עדיין נשלטים על ידי הרבה מאוד גופים כלכליים ששולטים בשלבים שונים של מערכת השיווק. ככל שהמערכת שלנו תהיה יותר גדולה, ככה אנחנו נוכל לשלוט בחלק יותר גדול. אז אם למשל היום יש לנו 20 ומשהו קואופרטיבים צרכנים שפועלים ברחבי הארץ, כל אחד מהם מצליח להוריד את המחירים בקטן, ואגב, אני אמרתי את זה קודם, אבל להוריד את המחירים זה לא הדבר היחיד. אומרת, לא, אנחנו מסתכלים על כל הקשת, אבל אם נסתכל רק על זה רגע, אם כל אחד מהם מוריד את המחירים בקטן, אז כשיש לנו כבר 1,000 משקי בית, אנחנו יכולים אולי, אם חלק גדול מהקואופרטיבים האלה הם במקרה אורגניים, לא במקרה בכלל, הם אורגניים, אז אנחנו כבר חושבים על, במקום בשלב הראשון אולי לקנות ביחד את כל המוצרים היבשים בכל הארץ, לכל האלף משקי בית האלה, לא לכל הקבוצה, לכל קבוצה בנפרד, שזה 30 משפחות ו-50 משפחות ו-130 משפחות. אבל הצעד הבא של זה, שהוא די הצעד הנוכחי, זה כבר לחשוב איך אנחנו מייבאים לבד את המוצרים האלה, ולא נדרשים לאותו משווק שמייבא אותם וקובע לנו בסופו של דבר את המחירים. ואז כבר השינוי הוא הרבה יותר משמעותי. אבל אני חושבת באמת שהכוח הוא בהסתכלות היותר כוללת. כי כשאנחנו מדברים על הורדת מחירים, הצד השני של זה, זה למשל, זה גם מה קורה לעובדים באותה המערכת. ולכן עצמה החיבור של ארגוני עובדים הוא מאוד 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 ישיר לעניין. כי יש למשל גופים צרכניים במדינת ישראל שמורידים מחירים. יש רמי לוי. אני בספק אם רוב הקואופרטיבים שלנו יכולים להתחרות איתו ברמת המחירים. הם יכולים להתחרות איתו בזה שההעסקה בהם תהיה הוגנת, והוא לא יוריד את המחירים על חשבון זה שהוא משלם לעובדים שלהם, שלו שכר רעב. אבל זה מה שהוא עושה. עכשיו, ככל שאפשר יהיה לייצר מצב שעובדים מקבלים שכר יותר גבוה, כך גם יהיה לא כל כך נורא שהמחירים הם קצת יותר גבוהים. זאת אומרת, אנחנו בסופו של דבר מדברים על אותם אנשים. הם גם צרכנים והם גם עובדים, הם אותם אנשים בסוף. אז לכן כשאנחנו מסתכלים על המערכת, אנחנו צריכים להסתכל על הסך הכל. ובסך הכל, העסקים הקואופרטיביים, הרציונל הכלכלי שלהם הוא מאוד מאוד פשוט. הם לא פועלים על בסיס הרעיון הקפיטליסטי לפיו מטרת העסק למקסם רווחים לאיזשהו בעל הון או בעל שליטה שהוא מחוץ לעסק.
ולכן הם הרבה יותר יעילים והרבה יותר הגיוניים מבחינת ההתנהלות הכלכלית שלהם, והרבה יותר ופועלים לטובת החברים, הצרכנים, העובדים והחברה כולה. אם אתה צריך בכל זאת לשכנע, זאת אומרת לעשות מיסיון, אני לא יודעת אם אתה עושה, אבל לשכנע בני גילך או צעירים יותר בחשיבות ובחיוניות של עסקים קואופרטיביים, עבודה קואופרטיבית, איך אתה עושה את זה? דבר ראשון, כלכלה היא מערכת של יחסי כוחות, ואנחנו שוכחים את זה הרבה פעמים, שכלכלה יש לה הרבה היבטים פוליטיים. היא למעשה הפוליטיקה האמיתית, כן? ורוצים, ואנחנו רואים את זה, אם אנחנו רואים איך התקשורת, מכסה או מדווחת או לא מדווחת על מה שקורה בשדה החברתי, המחאה החברתית, מה כביכול הדרישות של המחאה החברתית. אז אנחנו רואים שמנסים לשכנע אותנו להתעלם מהעובדה שאנחנו לא רק צרכנים. שאנחנו יצרנים ושאנחנו אזרחים ושאנחנו בני אדם מעל הכל ושהקשרים בינינו הם לא רק קשרים מסחרים תחרותיים, יש קשרים חברתיים, יש קשרים פוליטיים. בפאנל הקודם כל הזמן עלה הנושא הזה של תחרותיות, ואני אלרגי נגד המושג הזה, אני הייתי מעוניין להחליף אותו בגיוון ויכולת בחירה, שזה מושג הרבה יותר בריא בעיניי. ולמעשה השאלה היא לא איך מורידים מחירים, השאלה היא גם לא רק איך מורידים מחירים ואיך מעלים משכורות, זה אולי מדובר בסימפטומים, השאלה היא איך משנים את היחסי כוחות, איך משנים את היחסי כוחות בין החברה האזרחית לבין קבוצות שבידיהם מרוכז כוח רב, והכוח הזה מתבטא כהון, מה זאת המילה הון, ההון, הון המושג הזה, בעצם מצביע על כוח חברתי, כלכלי, פוליטי, מרוכז, בידי קבוצות נורא מסוימות, שלמעשה חוטפים את כל המנגנונים של המדינה. וכשאת שואלת אותי איך אפשר לשכנע אנשים צעירים שצריך לעשות איזושהי חשיבה מחודשת לגבי כלכלה ופוליטיקה, אז אני חושב שהמציאות היא הדובר הכי טוב. מה שאנחנו לא נצליח להסביר, המציאות תצליח להסביר יותר טוב. והיא עשתה את זה כמה או כמה פעמים בעשור וחצי האחרון, ולעניות דעתי היא תעשה את זה עוד כמה פעמים. והשאלה היא לא איך אנחנו משכנעים אנשים לשנות את הגישה שלהם לגבי כלכלה ופוליטיקה, אלא השאלה היא כמה זמן ייקח עד שאנשים יפסיקו לקנות את השקרים שתוחפים להם לגרון מדי יום, כן? כי אם לא הייתה לנו מדיה שהיא כל כך בייס, שהיא כל כך מוטט לכיוון התקשורת? כן. בואי. בדיוק, מה? אני מופתלת, חצי מופתלת. כן. סליחה, אנחנו בבית סוקולוב, כן? אני לא רוצה פה. בדיוק. להתעסק עם האחים שלנו. כמובן שלא מדובר בעיתונאים, אלא באנשים שמשלמים להם משכורת, ולא משנה. זה לא, שוב, זה לא מדובר פה באיזה קונספירציה שאנשים תוחפים לנו שקרים, מדובר בתרבות שלמה שבשלושים שנה האחרונה צמחה סביב איזושהי אמונה סמי-פגנית בכוחות כאלה ואחרים, שכמובן יש לזה סיבה. והשאלה היא מתי אנחנו נפסיק להאמין להשקרים של עצמנו, וכאילו נשים לב לפיל בחדר, כן? הוא די אובביוס, הפיל הזה, כן? וזה בערך כל כך הרבה מובנים, כן? וזה, מכיוון שהיום יש לנו מדיה אלטרנטיבית, בגלל שיש לנו כל כך נגישים לידע, ואנחנו יכולים ללמוד כל כך הרבה דברים, לדעתי זה פשוט שאלה של זמן, עד שהדברים שהם אובביוס, הפתרונות שהם לא, שוב, הם לא, הם, וגם לא מדובר ב, לא צריך ליפול לכל מיני אידיאולוגיות, ושמאמינים בהם כמו דת, כמו שגם לצורך העניין החבר'ה שלנו חטו בו, כן? לא מעט, כן? צריך פשוט, יש בעיות ויש להם פתרונות, ופשוט צריך, השאלה היא לא איך פותרים את הבעיות, השאלה היא לטובת מי פותרים אותם, זאת קצת יותר, השאלה היא איפה בסיס הכוח. ברגע שבסיס הכוח משתנה, והוא השתנה כבר, הוא השתנה מכיוון שיש לנו נגישות לידע, מכיוון שאנחנו יכולים להבין מה עושים לנו, כן? אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לדוגמאות קונקרטיות, כן? אבל הציבור כבר לא קונה את כל מה שמוכרים לו, שזה מאוד שונה פעם, כי במיוחד הציבור הישראלי מין בייסיקלי כל דבר שסיפרו לו.
והוא עדיין קצת עושה את זה, וקצת נמאס לו מזה, ובתת מודע אולי, ואני מקווה שאנחנו נראה בשנים הקרובות ציבור שהוא יותר מודע, שישאל יותר שאלות, שפשוט כי, פשוט רואה שיש פתרונות ש, שלא מיישמים אותם, כן? אני אתן דוגמה מאוד קטנה בעולם, ברמה גלובלית, כן? התקציבים הצבאיים, במיוחד נגיד של ארצות הברית, היו יכולים לא רק לחסות את הגירעון האמריקאי, היו יכולים להוריק את כל הכלכלה, הם עוד לא עשו כלום, לא עשו דברים, כאילו יש לי כולם איזה, כולם שכחו מה עשו בשנות ה-30, כן? לא, אף אחד לא שואל שאלות, מתחילים לאט לאט לשאול שאלות, הפתרונות נמצאים שם, הם לא תורה מסיני, ואנשים יעלו על זה לבד, לא צריך לשכנע אותם, האמת היא, כאילו פשוט צריך לשחרר אותה, היא תעשה את שאלה, זה עניין של זמן. מערכת הכלכלית היא עוד לא הפנימה את כל הדברים האלה. אני בשלוש שנים אוניברסיטאיות לא למדתי דבר וחצי דבר על כלכלה שיתופית, וכל הדברים וכל המסקנות אותם אני יכול להסיק מתוך תואר ראשון בכלכלה, הוא ששומעים חזק הוא עסק שלא יכול לעבוד, מכיוון שהוא לא משלם לעובדים שלו את התועלת השולית שלהם, וכל הקונספט כל קונספט שמתנגד לשוק כהקובע היחיד, הוא לא יכול לעבוד. אז שאלה היא דברים שאפשר לעשות. עכשיו, הדורות של כלכלנים עדיין ממשיכים להתחנך על, על התזות האלה, וזו אינדוקטרינציה שנמשכת ומשפיעה על כולנו. כדבר שאפשר לעשות בעניין הזה לצעירים, בני גילינו, יש הרבה אקטיביזם, ועולם של אנשים שרוצים לעשות תיקון עולם, הם קיימים, הם נמצאים, ופריחה של עמותות בשנות ה-90 ובשנות ה-2000 היא עצומה. האנשים שרוצים לעשות את השינוי, הם נמצאים שם. אני חושב על שאת האקטיביזם צריך להעביר לשדה הכלכלי, כי זה השדה שבו אנחנו חיים, ובהקשר הזה שומעים חזק הוקם בין היתר לצורך זה, גם של לספק עובדים עבודה לעובדים שלו, גם כדי לספק מודל העסקה אפשרי ואלטרנטיבי. היעד שלנו הוא קודם כל להצליח, כדי שיראו שאנחנו מצליחים ועובדים. בגלל זה אנחנו יותר חברה עסקית מחברה ערכית ברמת ההצהרה החוצה. בהקשר דומה, זה לא מילה גסה. זה לא מילה גסה. אנחנו מאוד מקפידים על זה. זאת אומרת, אין אירועים בהתנדבות, יש גג שניים בשנה. כהחלטה עקרונית, כי הצלחה שלה, כי העשייה הערכית שלנו היא לא תהיה, לתפיסתנו, היא לא תהיה בלתמוך באירועי צדקה למיניהם, היא תהיה בלהציב אלטרנטיבה לשוק, בזה אנחנו משתדלים להצליח. וברוח הזאת אני רק אגיד עוד שני דברים אחרונים, גם הייתי ועודני שותף למכללה החברתית-כלכלית בעברת קורסים כלכליים להגביר את הידע הזה כשדה של אקטיביזם, והכותרת השנייה שאני רשום בה פה היא המרכז לפיתוח קואופרטיבי בצפון, שהיא יוזמה של קיבוץ פלך שאני חברו, להביא את השיטה העסקית הקואופרטיבית שהיא שיטה מעצימה ומשפרת רמת חיים גם לפריפריה הצפונית. הגישה שלי היא שונה, ולמשל אם אנחנו מדברים על עיריית תל אביב, עיריית תל אביב היא אחד המעסיקים הגדולים בישראל של עובדי קבלן, ועיריית תל אביב היא אחד המוקדים הגדולים של העסקה לא ישירה. וראי זה פלא, בעסקה לא ישירה שבתל אביב מדובר באלפים של אנשים בעירייה, שהיא מוסד ציבורי, מה קורה? גם שכרם של האנשים האלה יותר נמוך ותנאיהם פחות טובים, וגם, וזה הדבר המעניין, זה עולה לעירייה יותר כסף. זאת אומרת שההסתכלות על העניין הזה, מה שהם קוראים גמישות תעסוקתית, שאתה לוקח מישהו עובד, מפטר אותו מתי שבא לך, לא נותן את הזכויות, זה לא חוסך כסף, זה דווקא עולה יותר. למה? כי יש בוסים ויש מתווכים שהם לוקחים את החלק הזה ומייקרים עבור כולנו, שאנחנו שותפים בעירייה הזאת, במיסים שלנו, ומייקרים עבורנו את העסק. זאת אומרת שגם אם מסתכלים דרך השקל, ואני לא אוהב להסתכל על דברים דרך השקל, אבל אפילו אם מסתכלים על דברים דרך שקל, זה טעות
וזה יותר יקר. זאת אומרת, כשאת מדברת על יוקר המחיה, כל הבעיה בסיפור הזה של התנועה בעניין לא יוקר המחיה בשנים האחרונות, שזו ההסתכלות היא צרכנית. ולא מסתכלים על האנשים שקונים, זאת אומרת, איזה מסכורת יש להם. ועל אנשים שמייצרים את המוצר, היקר או לא יקר, איזה מסכורת יש להם. ולכן הקסם הזה והיופי ברעיון הקואופרטיבי, שפה מסתכלים קודם כל מנקודת המבט של האנשים שעובדים בתוך המסגרות האלה ומה הם מרוויחים. ואם יוצרים את הקשר הזה בין הקואופרטיבים ובין המוסדות שמקיימים העסקה ישירה והעסקה הוגנת ואחריות סביבתית וחברתית ומגדילים את הרשת הזאת ככל שאפשר, וגם מוסדות פיננסיים שפועלים ברוח הזאת כמו הבנק שמדובר כאן ומוסדות אחרים, אז אנחנו סוף סוף מתקרבים למודל שהוא המודל הרצוי בעיניי, שהוא מודל שמאפשר הקטנת פערים והקטנת יוקר מחיה וחיים יותר טובים לכמה שיותר אנשים. יש דבר כזה שנקרא קיימות, sustainability, מה שאומרים באנגלית, קיימות. קיימות, חשוב להבין, זה לא רק עניין של עצים ופרחים ודברים ירוקים כמו שלפעמים נוטים לחשוב, זה בראש ובראשונה היסוד החברתי הזה, לתת כמה שיותר חיים טובים לכמה שיותר אנשים, והמנגנון הוא המנגנון החברתי. ואם רק היינו יכולים לא רק להרחיב את הקואופרטיבים כנותני שירותים חיצוניים, אלא לשלב אותם במסגרת אורגנית במוסדות השלטוניים שלנו כחלק מתפיסה בסיסית, ושוב אני חוזר, זה לא דברים שהם זרים לרוח הארץ הזו, הם היו קיימים כאן כבר, הם היו קיימים, רק שהרסו אותם, הרסו אותם בכוח. ואם אנחנו נחזיר את זה, זאת בסופו של דבר הדרך האמיתית והפתרון הבדוק כדי להעלות את רמת החיים. והמושגים שאנחנו מקבלים לגבי עולם הכלכלה ועולם החברה באים מהתקשורת, ואנחנו חייבים להבין שהתקשורת מאורגנת בצורה כזו שבה פערי השכר בחברות התקשורת הפרטיות הם מהגדולים במשק. זאת אומרת, התקשורת בעצמה, חברות התקשורת בעצמה בנויות כך מעצמן, במהותן שהן מציגות מראה מעוותת, והן מציגות את הדברים דרך פריזמה מאוד מסוימת שמשרתת קבוצה מאוד צרה. אז חשוב להבין את זה לגבי התקשורת. עכשיו לגבי עיריית תל אביב, אורנה צודקת בהחלט. כשאני נכנס לקומה 12 בעיריית תל אביב, אני פותח בתהליך הדרגתי שקובע יעדים לקליטה במסגרת העסקה ישירה של עובדי הקבלן בעיריית תל אביב, וזאת צריכה להיות מדיניות. כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם ורוצים לעשות אותם ידרשו התארגנות מסיבית של העובדים במסגרות עצמאיות מהמסגרת של ההסתדרות, אם כי גם שם התחילו קצת להיות מאותגרים ולהתחיל לעשות עבודה, אבל ארגון קרומן, ארגון כמו כוח לעובדים וארגונים אחרים שהיום קמים וועדים שמתארגנים בצורה עצמאית, אני חושבת שזה שיתוף פעולה בין התארגנות מהסוג הזה ובין קואופרטיבים תחת איזושהי הבנה כללית שהציבור צריך להיות מועצם ולהתחיל לדרוש את מה שמגיע לו ולכפות את מה שמגיע לו, אני חושבת שזה מה שיכול להביא את את השינוי. כי דיברת על בסיסי, דיברתם על להוריד את המחירים, והצד השני של זה זה להעלות את המשכורות. כי להעלות את המשכורות זה לא ייתכן שעכשיו כל העובדים במשק יעשו לעצמם קואופרטיב ואלטרנטיב במקום המקום שהם עובדים בו. זה לא דבר שהוא ריאלי. לא כולם יעזבו את מקום העבודה ויתחילו עכשיו לעשות את הדבר הזה שלדעתי, זאת אומרת, זה קצת קשה. אבל מה שכן אפשר, וגרשים גם לא ימהרו לעשות מקום עבודה, מה שכן צריך לקדם במקביל זה כן התארגנות וכן מאבק על העלאת השכר, ולא רק זה, אלא במשותף עם כל ההתארגנות בשטח צריכה לבוא התארגנות פוליטית. זה אומר להציב אלטרנטיבות למי שהיום מנהל את הממשלה, כי אנשים, ודיבר לפניי חיים, הוא אמר בסוף מילה מאוד מאוד חשובה, אנשים איבדו את האמון, איבדו את האמון באנשים שבאים עם יוזמות כל כך נפלאות, אנחנו שבאים גם לארגן עובדים, הרבה פעמים נתקלים בצורך לשכנע שאנחנו לא באים להרוויח עליכם, אנחנו באים לסייע, ללוות, שלא לדבר על מפלגות, שהאחוז המצביעים הולך ויורד, בייחוד בשכבות המוחלשות, הערבים, בפריפריה, זאת אומרת, זה שם צריך לעשות, שם הקושי הגדול להתמודד עם יוקר המחיה.
כל הכבוד. זאת אומרת, שם הקושי הגדול והאפשרויות שאנשים פשוט צולגים לפשע או לאלימות, שזה סכנה גדולה מאוד. ואני חושבת שהעניין הזה שאנשים יהיה שיתוף פעולה הזה בין הגורמים בחברה, מעמד הביניים, שיש להם את היכולות, יש להם את הכלים, יש להם את ההצעות, להסתכל ולהתקרב ולהיות קשורים באנשים במקומות האלה, זה יכול לעשות שינוי גדול. וכן, בסופו של דבר, להחזיר לאנשים את האמון בעצמם קודם כל. קודם כל בעצמם שהם יכולים להביא את השינוי. ובסופו של דבר, כן, להציע את התנאים הפוליטיים. כי בסופו של דבר, השבירה הזאת של ההסכמה החברתית, שנתנה לבעלי ההון את האפשרות לשלוט בפוליטיקה, לא רק בכלכלה. זאת אומרת, הקרטלים, המונופולים, שהם אלה שקובעים איך שבא להם את המחירים שלנו, וקובעים לנו איך תיראה הממשלה שלנו, ואיך ייראה העתיד שלנו, וסליחה, אם נמות או נחיה בגלל מלחמות שהם רוצים לנהל או לא לנהל. זאת אומרת, אני חושבת שהגיע הזמן שאנשים ייקחו על עצמם את ההחלטה הזאת, את גורלם בידם, בידיהם, ולהגיד, אנחנו שמים אלטרנטיבה כוללת. זה לא ייתכן רק שנתמקד בדבר אחד קטן ונשכח את הבעיה הגדולה, כי הבעיה היא הרבה יותר רחבה והרבה יותר גדולה, ודורשת פתרון רב מערכתי. וכן, כשאני אהיה בעירייה, יחד עם כוחות רבים וטובים, ויחד עם אנשים מהמחאה שאני רואה הרבה מהם פה, ושהנושאים האלה של עובדים ושל עבודה, של עבודה מאורגנת ויוקר המחיה, זה הנושאים שהם בליבם וחשובים להם, צריך להגיע לעיריית תל אביב ולממשלה ולהגיד, אתם ראשונים תהיו דוגמה, ואתם תפסיקו את ההעסקה הקבלנית, ואתם תפסיקו את העובדים בצורה ישירה, קודם כל. כל רשות ציבורית, התפקיד שלה הוא לשרת את הציבור, וכשאנחנו מדברים על עובדים של רשות, עדיין כמובן מתח מובנה של עובד מעביד, אבל הוא מתח שהוא הרבה פחות בעייתי, כמו אין שם את האלמנט של יצירת רווחים עבור מישהו שהוא חיצוני, וקודם כל, וקודם כל זה לא עסק. עכשיו אני מבינה למה את אומרת את הדברים, משום שמדינת ישראל ב-30 שנה האחרונות מתנהלת כל הזמן כאילו היא חברה למטרות רווח, וכל הזמן מנסה לצמצם הוצאות ולמקסם רווחים על חשבון הציבור, אבל זה לא התפקיד של מדינה וזה לא התפקיד של רשות ציבורית. ולכן, ואם אני סליחה נצל את ההזדמנות להציע לניצן כמה רעיונות בהמשך ל... אז למשל, אם אנחנו מדברים על מתן שירותים לציבור, ובואו נזכור, זה מה שרשות אמורה לעשות, וכבר התחלנו לדבר על זה, אז למשל בתל אביב יש אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה של קשישים, שמגיעים לגיל מסוים והם לא בהכרח יכולים להישאר לבד בבית. אתם יודעים שהיום הפתרונות של הדיור המוגן הם פתרונות יקרים בטירוף, יש... הולכים למקומות שהם פרטיים, אנשים מוכרים את הדירה שלהם בשביל זה, ומשעבדים את כל היכולת שלהם בעצם לחזור בהם אחר כך מההחלטות. לי יש חלום ישן להקים דיור מוגן קואופרטיבי. אני אגב לא מבינה איך הגיוני לנהל דיור מוגן שהוא לא קואופרטיבי. זאת אומרת, זה הכי בסיסי בעולם. הנושא הזה של דיור מוגן, בכלל ההתייחסות לקשישים ולאנשים מבוגרים, יש לנו בעיה קשה ביותר, לא רק בתל אביב, אלא בכלל במדינת ישראל. אני שומע הרדיו מתפוצץ מפרסומות על אחוזת נורדיה וכפר הזה וכפר הגמלאים, וזה דברים שעולים 30,000 שקל בחודש, זה דברים שמעט אנשים יכולים להרשות לעצמם לגור, ומה כל השאר האחרים, מה יהיה איתם? ולכן הרעיון הזה, אני חושב, של סבסוד או תמיכה או עידוד של פרויקטים של דיור מוגן בעיר, על מנת שאותם מבוגרים יישארו בקהילה שלהם, קרוב למשפחות שלהם. כן. כן, שהילדים שלהם יהיו ליד, הרי זה מהות העניין. אני חושב שזה מאוד מאוד חיובי. ושוב, כל העניין הוא, האם אתה מסתכל על הדברים האלה, על תקציב העירייה או תקציב המדינה או תקציב הרשות כמטרה, או כאמצעי? בעיניי תקציב הוא אמצעי, המטרה של תקציב היא לא לאגור כספים, אלא
להוציא את השירותים כמה שיותר טובים באופן כמה שיותר שוויוני לאוכלוסייה. אם אנחנו באים מנקודת מבט כזאת, אז אני רוצה להגיד לכם חברות וחברים שמדינת ישראל איננה מדינה ענייה ויש באפשרותה לעשות את זה. השאלה איך מחלקים את העוגה, וכמו שאתם יודעים עכשיו היא מתחלקת בצורה מאוד מאוד מקפחת. ומילה לסיום, אתמול למשל בכנסת, זה לא דברים תיאורטיים, העלו את המע"מ שהוא המס הכי מקפח, הכי לא שוויוני, הכי לא צודק. פגעו והראו טבלה, ביטוח לאומי הביא טבלה, שהפגיעה בעשירונים התחתונים היא הרבה יותר גדולה מהפגיעה, זה מעמיק את אי השוויון בצורה ברורה, לא צריך להיות פה איזה מומחה לכלכלה. והולכים על זה, וזה מה שהממשלה הזאת עושה, אז חייבים להבין שאפשר גם לעשות אחרת, וזה ממש בידינו, ואני מסכים עם עצמה, השינוי חייב להיות פוליטי בראש ובראשונה, והוא עובר בכל מיני מקומות, אם זה ברשות המקומית ובמדינה ובממשלה, וזה בידינו. ככל שאנחנו מדברים על קבוצות יותר חלשות, כך זה יותר מסובך. כי לקחת אחריות ולהקים התארגנות, זה מצריך לא מעט אומץ. באמת, זה לא, זה כמו שעמית אומר, זה לא כזה פשוט. אני יכולה להגיד לכם שלפני חודש בערך הזמין אותי חבר מועצת עיריית ירושלים, מאיר מרגלית, לפגישה עם קבוצת עובדי קבלן בעיריית ירושלים, עובדי אבטחה וניקיון, שמועסקים אצל קבלן כבר 7 שנים. קבוצה שבסך הכל עובדת ביחד, יודעת לעבוד ביחד, יש בה מנהיגות פנימית של הקבוצה, והתפקידים שלהם, הקבלן שלהם בעצם, כרגע יש מכרז, על מי יפעיל את השירותים האלה מעטה ואילך, ומאיר אמר, זה רעיון מעולה, שניקח את הקבוצה הזאת, נאגד אותה בקואופרטיב, ושהיא תיגש למכרז, בשביל מה הם צריכים את הקבלן באמצע. ואנחנו נפגשנו פעמיים עם הקבוצה הזאת, קבוצה אגב של יהודים וערבים, והיה מאוד קשה, מאוד קשה, להבהיר להם שהדבר הזה הוא בכלל אפשרי. זאת אומרת, השאלה שלהם הייתה בעצם, רגע, אז מי יבטיח לי שתיכנס המשכורת בחודש הבא? עכשיו, הם צודקים לגמרי, זאת אומרת, הם יכולים לעשות את זה, הם לא יכולים לעשות את זה כרגע. הקבוצה הזאת, שהיא קבוצה נפלאה ואפשר בהחלט לדאוג שהיא תיגש בעצמה כקואופרטיב למכרז, אבל לא למכרז הזה. זאת אומרת, צריך לעשות איתם איזשהו תהליך, תהליך לימודי, שמראה איך עושים את זה, ואיך מתעסקים בניהול, ואיך לוקחים אחריות, ומי מקבל החלטות, ואיך מקבלים החלטות, ואיזה סוג של החלטות צריך לקבל, ואיך מתנהלים בכל הנושא המימוני, ואיך זה עובד מבחינת ההפרשות לפנסיה, ואיך זה עובד מבחינת ההפרשות לזכויות סוציאליות. כל הדברים האלה הם לא מובנים מעליהם, וכל הדברים האלה, אנחנו בחברה שהתפיסה המובנית בה היא שעובדים חלשים לא אמורים להבין בדברים האלה ולא אמורים לדעת איך לעשות את זה. וכדי שהם ידעו איך לעשות את זה צריך להעביר אותם תוכנית הכשרה. עכשיו הבעיה היא כמובן שמדובר בעובדים קשי יום שלא יכולים עכשיו לקחת חופשה של 3 חודשים, של 5 שנה ולעבור קורסים באיך מנהלים עסק ואיך הם יכולים לקחת על עצמם את האחריות. ולכן בעיניי אחד מהתפקידים שלנו, אחד מהתפקידים שלנו כברית, כמי שמסתכלים על המערכת כולה, זה לראות איך אנחנו יכולים לייצר לעובדים כאלה מסגרות שבהם הם יוכלו ללמוד, והם יוכלו לקבל שכר בתקופה הזאת שהם ילמדו, כדי שהם יוכלו לגשת למכרז הבא ויוכלו לזכות בו.